עדי, הכי לך אותך גם מה להוריד. כמה? 2. עוד אחד. אורי, קחי ממי. רוצה אפונה? אחי. אחת. מה זה? אתה רוצה? יאללה. גם. זה? תעשו דבר שם. איגון, את יכולה חצי מהלחם? עבר, את יכולה לדבר בטלפון, מה השעה? מה אתה עוד רוצה? אתה רוצה אורז? אתה רוצה אורז? 7:30. שילה, אתה רוצה אורז? כן, אתה רוצה איתם? כמה רגע? אבל יש פיצה לכם. לא נורא, נפריע. מתוק, חוף מתוק.